שגם תהיה בחור גמור, הוא גם היה שחקן טוב, לפי מה שהוא אומר, אתה תהיה שחקן יותר טוב. אז אני מקווה שתהיה שחקן יותר טוב, פחות כמו שאבא שלך זמר. יש לך הרבה מזל טוב, אושר ובריאות. תודה.
ויש אליפות. הייתה לנו עונה מצוינת, עונה פנטסטית. אפילו אני מגדיר את זה כעונה חלומית.
גד! גד שואף להשתלב בהרכב הבוגר של הפועל באר שבע. גם למאמן הנוער של הפועל באר שבע, ניסו אביטן, קשה להתעלם מהכישרון של גד. הוא מסוג השחקנים שכיף לקנות כרטיס ולבוא לראות אותם, הוא עושה דברים מיוחדים, יש לו שליטה מדהימה בכדור, הוא לפעמים עושה דברים שאתה בתור מאמן לא מאמין ששחקן בכלל יכול לעשות. אם הוא ימשיך בקצב הזה, אין סיבה שהוא לא יהיה שחקן בפועל באר שבע. אמר שהוא רוצה לראות אותך עולה על הדשא של נבחרת ישראל בעזרת השם בעתיד, ושהוא ישיר את התקווה. זה החלום הכי גדול. אמר שהוא רוצה לראות אותך עולה על הדשא של נבחרת ישראל בעזרת השם בעתיד, ושהוא ישיר את התקווה. זה החלום הכי גדול.